יוצאים לדרך. גלבוע גליל מארחת הפועל תל אביב, רוצה להיצמד לשתי הראשונות בטבלה. רובנון הולך עכשיו לנאור, רובנון בפינה, יש לו ידית מדהימה, והנה הוא כבר קובר את השלשה. גוץ, הנה מגיעה החסימה של צ'יזם, פעם שנייה עושה את ה... עוד איבוד כדור, משהו לא יאומן. סקוט עכשיו, טס קדימה, אנד וואן. סקוט עכשיו, עד הטבעת, שם את השתיים, איזה צעד ראשון יש לו. גוץ עכשיו, נכנסנו לתוך הגוף, עבודה טובה של גייטס שמרים ידיים. סקוט עכשיו, מה, האיש פשוט לוהט כאן. שובה על אותו קבוצה. גוץ חסר מאוד מבחינת תפוקה בערב הזה, והנה הוא מתחיל לעשות את שצריך. אבל הנה, איך שהפועל תל אביב רואה את האישית, הולכים פנימה ליעץ ציבור. גייטס בסיבור, מדייק. מרגיש טוב, איך שהוא ראה שזה אישית? אין שריקה עכשיו בגלבוע גליל בארבעה על אחד. מה זה ארבעה? שלושה על אפס. מנקו, בום! רפי מנקו. הג' הזה, ברנדווין עולה, הוא מדייק. על הפנים של סקוט, בעוד אנחנו, אני יותר נכון, מהלל את ההגנה שלו. כמו שאמרנו, היתרון השני בלבד של הקבוצה הזאת הערב. הוא גם גדל אחרי הצליפה הזאת של גוץ. יופי של סגירה שם כדי למנוע מגייטס את הכדור. רובנון מהפינה, בום! פחד להעביר את הכדור מצד שמאל לצד ימין. רובנון רוצה את זה ליאנסי גייטס, יאנסי מקבל. תרשום, תרשום. קל מדי. טיים אאוט. נורן סקוט עכשיו, מחפש את גייטס, כמה הוא פנוי, אבל הכדור מגיע אליו מאוחר מדי. רובנון, בום! בסוף זה היה נכנס. מהקו, לבד, שתיים בחוץ. אין שריקה לעבירה, היה פה פאול לדעתי. עוד ניסיון, רובנון, והוא מתחיל לחמם את הידית. לארי רובנון, שלשה שנייה. כמו גול, כמו גול. אתה רואה, פתחו את הטבעות, מביאה שתי זריקות עונשין. הפועל תל אביב עושה בריחה, 77-67, אבל הצליפה הזאת שיאנג משאירה את גלבוע גליל בתמונה. הייתי אומר לך שזה שיהיו קלי עונשין טובים, אבל אין סיגייץ עם האחוזים הכי טובים מהערב. מהקו. דורן סקוט עכשיו הולך כל הדרך פנימה, שם את השתיים. 31 נקודות ברבע הזה להפועל תל אביב. החיבוק בין קטש לברק פלג. עודד קטש כמובן לקח אליפות עם גלבוע גליל. 50 נקודות קלה הפועל תל אביב במחצית השנייה.